ועדת המדע של הכנסת דנה היום במשבר בתחום החלל של מדינת ישראל, ואנחנו שמחים לארח פה את פרופסור יצחק בן ישראל, אלוף במילואים, יושב ראש סוכנות החלל הישראלית. שלום לך, אדוני. שלום לכם. אז קודם כל, כדי להבין את נושא הדיון, אכן יש משבר בכל מה שקשור לפיתוחים ויכולות של מדינת ישראל בתחום הלוויינים ובתחום החלל? לוויינים יש לנו משתי משפחות. אחת זה לווייני צילום, ששם אין משבר, והתחום השני הוא לווייני התקשורת, ששם בעקבות שתי תקלות רצופות, אחד, עמוס 5 הפסיק לעבוד, בשני, עמוס 6, שנשרף על המשגר בארצות הברית, בשיגור, בתהליך ההכנות לשיגור בארצות הברית, בעקבות שני אלה נוצר מצב של משבר בתעשיית הלווייני התקשורת. ולכן הוקמה ועדה על ידי שר המדע, בראשות מלכ"ל משרד המדע, שלפני כבר שנה הגישה את המלצותיה, והדיון היום בוועדת, תת ועדת החלל בתוך ועדת המדע, הייתה איך אנחנו מקדמים את זה באופן מעשי. כולם מסכימים, כולם רוצים, אבל... מה קרה במשך שנה? ההמלצות כוללות בתוכן גם סעיף לא קל, זה הגדלת התקציב לתחום הזה. יש שם סעיפים כאלה ואחרים, כי זו הייתה עבודה מקיפה, והתקציב, זה אומר שכל משרד צריך להוסיף עוד, כל משרד מעורב בחלל צריך להוסיף עוד סכום מתקציבו, זה אומר שמשרד האוצר צריך להוסיף עוד סכום מתקציבו, והתהליך הזה הוא תהליך איטי, הוא תוכלל והובל על ידי המועצה לביטחון לאומי, ובסופו של דבר אנחנו בימים אלה עם הצעת החלטה גמורה שהממשלה צריכה לקבל אותה ולירט את דיוני התקציב של סוף השנה. מה כל כך נורא בכך שלישראל לא יהיו לוויינים, לוויין התקשורת? שום דבר לא נורא בשום דבר, כל עוד אתה חי. אבל את צריכה לזכור שהחברה המודרנית של היום, את כדוגמה, משתמשת בלבני תקשורת איזה כמה פעמים ביום, בלי שאת שמה לזה לב בכלל, כי זה שקוף. את קמה בבוקר, את פותחת, שומעת שיהיה גשם או לא יהיה גשם, הכל בא מלוויינים. זאת אומרת, זה לא שזה בא מאיזה חזאי שהוא באמת מסתכל על כדור הבדולח שלו. את נוסעת לעבודה, אני לא יודע אם את משתמשת ב-GPS או לא, הכל בא מלוויינים. את בערב פותחת את ערוץ הטלוויזיה, ורואה ערוצים שמגיעים בשידור חי מארצות הברית, או ממקום אחר בעולם, הכל מגיע דרך הלווייני תקשורת הללו. עושה עסקאות בבנק, שזה הרבה פעמים מעורב בזה, מעורבים בזה בנקים זרים, כל התקשורת, אפילו הטיימינג של העיתוי של העסקה, כי זה דבר חשוב, הכל הולך עם לוויינים, אנחנו לא, זה שקוף לנו, אנחנו לא מרגישים בזה, אבל אם חס וחלילה יקרה משהו, שימנע את היכולת לתקשר באמצעות לוויינים עם חוץ לארץ, אנחנו נהיה בצרה אמיתית. מדינה מודרנית לא יכולה להתקיים כך. יש כאן גם פגיעה בביטחונה של מדינת ישראל, העובדה שישראל, היכולת הישראלית נשחקת, כי אם אין לוויינים בחלל, אז המיומנות פה, והטכנולוגיה, אני מניחה... יש פה פגיעה כפולה, הייתי אומר, בביטחון. א', בביטחון הלאומי הכללי. תראי לך את מדינת ישראל בלי יכולת לתקשר עם העולם החיצון, כמו שאמרתי קודם, זה כבר פגיעה בביטחון. ובית, יש דברים קצת יותר צבאיים באופיים, שגם הם תלויים בתקשורת כמובן. שהם יושבים אגב על אותם לוויינים? אותם לוויינים לא דווקא על אותם לוויינים, אבל זה אותן היכולות. כן, יש הבחנה בין לוויינים בדרך כלל, בין לוויינים צבאיים ללוויינים אזרחיים, אבל זה אותן היכולות. זאת אומרת, שאין לך תעשייה וידע איך בונים לוויין תקשורת, ואיך שמים אותו בחלל, אז לא יעזור לך לעשות את זה גם לצרכים אחרים. כל הדברים האלה גרמו לכך שהוועדה, המלצה מספר אחת שלה הייתה, שהממשלה תכריז על תחום לווייני התקשורת, לא תחום החלל בכלל, כעל תחום שהוא חיוני לביטחון הלאומי במובן הכללי, ולקבוע יעד מינימום שאומר, וזה ממש המינימום, פעם בארבע שנים לשים לוויין ישראלי בחלל. כמה זמן לוקח? לבנות לוויין? ארבע שנים, זאת אומרת... זה פרק הזמן? לכן זה המינימום. אז אנחנו כבר בפיגור, כלומר... אנחנו בגלל שתי התקלות שאני תיארתי קודם, אנחנו בפיגור. נעשו צעדים לתת פתרון מיידי לשנה, שנתיים הקרובות, על ידי חכירה של לוויינים אחרים בעולם.
אבל אנחנו, זה רק זמני, כי יש גם בחלל עוד תופעה שבדרך כלל אנשים לא מכירים אותה. אי אפשר לשים, זה לוויינים, לוויני תקשורת נמצאים בחגורה מסוימת סביב כדור הארץ, אי אפשר לשים שם יותר מדי לוויינים. לכן יש שם חלקות, נקודות שמיים אנחנו קוראים להם. והחלקות האלה נותנים לך אותם, בתנאי שאם הפסיק הלוויין לעבוד שם, תוך 3 שנים את שמה באותה חלקה לוויין אחר, אחר לוקחים, נותנים את זה למישהו אחר. זה הוא מנהל את הדבר הזה. וגם זה דבר שאסור לנו להפסיד, לכן נאלצנו למצוא פתרונות ביניים מהירים לשנה, שנתיים, 3 עד 4 הקרובות, ובמקביל לפתוח בפיתוחו ובשיגורו של לוויין עמוס הבא. 7? 8? זה? אז זה כבר 8. כן. הלוויין עמוס הבא, לשים אותו בחלל, וכך כל 4 שנים. וזה כבר קורה? כלומר, כבר יש עבודה לזה התייחסתי מקודם שאמרתי, בשביל שזה יקרה, צריך התקציב להיות מאושר. תקציב של כל עבודת המטה של כל משרדי הממשלה, נגמרה העבודה, אנחנו צריכים עכשיו לקבל את החלטת הממשלה והאישור בתקציב, שעקרונית יש לזה נכונות, אבל זה יקרה עם האישור של תקציב 18-19 הקרוב. כן. אגב, יש מסקנות כתוצאה מהפיצוץ של הלוויין עמוס 6? כן, הפיצוץ הוא לא שייך לתעשייה הישראלית, כי המשגר נבנה על ידי חברה אמריקאית, אבל הם עשו ועדת חקירה משל עצמם, משום שהם היום אחד המשגרים הגדולים ביותר מבחינת ההיקף של לוויינים אמריקאים בכלל, והם לא יכלו להרשות, אנשים הפסיקו לתת להם הזמנות, ועשו ועדת חקירה, מצאו שם, זה דברים טכניים שנוגעים יש חמצן ויש מימן, ואסור שהם יתערבבו זה עם זה, אז יש שם קירור של המרכיבים הללו, ובמערכת הקירור קרתה איזושהי תקלה, הם פרסמו את התקלה, תקנו אותה, ואנחנו כולנו מקווים שבינתיים הם שיגרו דרך אגב לוויינים אחרים, לא את שלנו, אנחנו כולנו מקווים שלא תקלה כזאת לא תחזור על עצמו. בפעם הבאה גם נעזר בשירותים הטובים שלהם? מן הסתם כן, כי כן? את יכולה לקנות ברוסיה, אנחנו גם שיגרנו בעבר דרך אגב לוויינים, גם דרך רוסיה, אפשר ברוסיה, בסין, בהודו, אצל האיחוד האירופי, ובאמריקה יש בסך הכל 5 כאלה בכל העולם, מטעמים כאלה ואחרים, לנו נוח יותר. משגר אמריקאי. כן, זה כמעט מובן מאליו, אני חושבת, נוכח היחסים. אני רוצה שלסיום נדבר כמה מילים על איראן, נוכח התיאור או הערכות המודיעין על כך שאיראן מתקרבת לגדר בגבול הצפון, וחיזבאללה הופך להיות שלוחה הרבה יותר אפקטיבית מבחינת האיראנים, כולל יחידות של ממש שסוריה נותנת להם חסות, ורוסיה בשתיקתה בעצם מאפשרת להם להתבסס שם. זאת תוצאה של הסכם לא טוב שנחתם בין ארצות הברית לבין איראן, או בין המעצמות לבין איראן? לא, אין לזה שום קשר. עכשיו אני כבר לא מדבר איתך כיושב ראש סוכנות החלל, נגיד יותר בכובע של פרופסור ראש התוכנית ללימודי ביטחון באוניברסיטת תל אביב, לדבר בכובע הזה. כן. אין לזה שום קשר להסכם הגרעין. הסכם הגרעין דן בהעתה של הפעילות האיראנית. ההעתה, אי אפשר היה עצירה, אבל לפחות ההעתה משמעותית של 10-15 שנים, הדעות חלוקות, אבל זה טווח הזמן, בפעילות הגרעין האיראנית. יכול להיות שהאיראנים הרי סך הכל רצו להגיע להסכם הזה, כי הסנקציות הכלכליות מאוד העיקו עליהם. ויש כאלה שאומרים, זה יכול להיות, אני לא מתווכח עם זה, שהיה צריך לנצל את ההזדמנות, ובהזדמנות הזאת שעושים איתם הסכם, לדרוש מהם גם דרישות שאינן קשורות לגרעין בכלל. לא זה המצב, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לוויכוחים על העבר. ההסכם הוא לא נוגע בזה בכלל, ההסכם נוגע רק בפעילות הגרעינית האיראנית. ובתחום הזה הוא עושה את עבודתו כהלכה. השאלה אם ברגע ששחררו את הלחץ מאיראן, האיראנים מרשים לעצמם היום לעשות more of the same, כלומר, יותר ממה שהם עשו אפילו עד עכשיו בתחום ייצוא הטרור דווקא. לא, האיראנים גם קודם עשו אותו דבר, והנוכחות האיראנית בסוריה היא נוכחות טרום ההסכם הזה, ולמעשה ללא איראן וללא רוסיה, ללא המורבות הזאת, אסד היה נופל מזמן, עוד לפני ההסכם שאנחנו מדברים. מה שחשוב לנו, עכשיו אני מדבר למדינת ישראל והאינטרס שלה, זה לא המצב הזה, שהוא פשוט נגזר, קרה בלי שאנחנו היינו מעורבים בו,
אלא שלא תהיה נוכחות איראנית משמעותית אחרי שאסד כבר ייצב את שלטונו. כי אפשר היה להבין למה יש אינטרס עולמי, גם לישראל, גם לארצות הברית, למה כולנו עצמנו עין להתערבות הרוסית-איראנית הזאת, כי בסופו של דבר מכל הרעים, מכל אפשרויות הרעות בסוריה, אסד הוא הכי נוח לנו, שאני מדבר מבחינת האינטרס של הביטחון הלאומי, אבל אי אפשר להבין, ואנחנו לא רוצים להסכים, למה איראן צריכה להישאר בסוריה, כששלטון אסד כבר יוצב. כן. יש משהו שישראל צריכה לעשות יותר ממה שהיא עושה, או שהמדיניות שבה ממשלת ישראל נוקטת היא בעיניך המדיניות הסבירה, על פי מקורות זרים כמובן? המדיניות הנוכחית להיום, אני חושב, היא נכונה. היא לא מתלהמת מצד אחד, והיא לא שווה אל תעשה כמו שהיא הייתה בתקופה שבה סך הכל המהלך הרוסי איראני עזר לנו. המדיניות היום, אני חושב, היא בסדר גמור. אנחנו נסתפק בדברים האלה, פרופסור יצחק בן ישראל, תודה רבה לך שבאת אלינו.